נועה ויונתן היקרים, רציתי לאחל לכם מזל טוב לכבוד יום ההולדת ה-12 שלכם, ולך נועה יקרה מזל טוב לגיל הבת מצווה, גיל המצוות. תכננו שיהיה לכם יום הולדת אחרת, אבל הקורונה שיבשה את התוכניות. לא נורא, אז אנחנו חוגגים בתל אביב, זה נורא כיף לנו, ועכשיו אנחנו גם חוגגים עם המשפחה, וגם כיף לכם. אז את הנאום המרגש אני פשוט אקריא לכם לפני האורחים. היה חשוב להגיד לכם כמה אני אוהבת אתכם, שיהיה לכם מזל טוב. ומצטרף פה לברכה עוד מישהו שנמצא כאן בחוויה. מזל טוב, מאמי, לשניכם, אוהב אתכם, שיהיה לכם כל טוב. וכשהשמש נמחקת בשמיים והלב מטפטף לי דרך העיניים אז אני זוכר שיש ידיים שרוצות אותי קרוב אני יודע שזכיתי לאהוב בת המצווה. נועה, את ילדה, בעצם נערה מעכשיו. חכמה, יפה ובוגרת, ילדה אוהבת ומחבקת, שאפתנית ואסרטיבית. ומאוד חברותית וחמה. אני מאחלת לך מכל הלב שכל אשר תשאפי ותחלימי יתגשמו. ותנחלי הצלחות בכל התחומים, ובעיקר הרבה בריאות. מאחלת סבתא רבקה, אוהבת אותך מאוד מאוד, נשיקו. 3. לנועה נכדתי היפה, מזל טוב ליום הולדתך ה-12, גיל בת המצווה. אני וסבתא מתרגשים יחד איתך לחגוג את בת המצווה. נועה, את נכדה אהובה, נערה מדהימה, והיום את עושה צעד חשוב לקראת גיל הנעורים. אני מאחל לך שתמשיך להיות מי שאת, ילדה מקסימה, אוהבת ודואגת לסובבים אותה, ושתצליחי בכל התחומים. אוהב אותך מאוד, סבא אבי. ליונתן בן שטרית, מזל טוב בגיעך לגיל 12 שנים, שיהיה לך בהצלחה בלימודים עם חברים. עם כולם ובכל התחומים, באהבה, מאחלת דודה מאיה והדוד שמואל והילדים שלנו, בעל ואליהו חלגוה, מכל הלב אוהבים אותך. ביי. יונתן היקר שלנו. שלנו. אוהבים אותך תמיד. תמיד. ונרגשים לקראת העתיד. העתיד. לצדך צופים בך גדל במהרה, מגלה הבנה ורגישות לסביבה. חבר טוב. ואח נפלא לנועה, בן מקסים ואחיין אהוב לדוד ולדודה. שלא לדבר על הקשר שיש לך עם דוד בן דודך. דוד! דואג אתה לו ושומר כי אין כמוך הבוגר. מאחלים לך לכבוד יום הולדתך, שתהנה מהאהובים שמסביבך. שתמיד תהיה בריא ושתדע שצבויה לך עוד שמחה רבה. מזל טוב! מזל טוב! וכשהרוח אחרי הצהריים היא מפזרת ענפים קטנים
בינתיים זה נעים. אז אני זוכר שיש עיניים שרואות אותי קרוב, ואני יודע שזכיתי לאהוב. אני יודע שזכיתי. מזל טוב לנועה ויונתן החמודים, מאחלים לכם את כל הטוב שבעולם, אושר ובריאות מהמלכים. לנועה המקסימה שלי, המון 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 מזל טוב. הגעת עכשיו לגיל מצוות, זה הגיל הכי מיוחד בעולם. מה אני אחל לך? תמשיכי להיות מקסימה, תמשיכי להיות מהממת, תמשיכי להיות חכמה, תמשיכי להיות מצחיקה. אין עלייך בעולם וכולם אוהבים אותך. מזל טוב. נועה, תסתכלי על סבתא. נועה. לנועה בן שטרית שחוגגת ב-21 לשמיני 2020, 12 שנים כיפים. הגעת לגיל המצוות, בת מצווה מושלמת שתהיה לך. והצליחי בכל התחומים, בלימודים ועם חברות ועוד ועוד. ממאיה, דודה, שמאוד אוהבת אותך. וגם כן מהדוד שמואל, משפחת חלגווה, ומהילדים שלנו, בעל ואליהו. ביי. יונתן, נכדי האהוב והיקר, מזל טוב ליום הולדתך. אני מאחלת לך שתמשיך להיות כמו שאתה, ילד מקסים, יפה וחכם, ילד עדין, רגיש, אוהב ואהוב על כולם. ילד שמתחשב בזולת ואוהב לעזור. אני מאחלת לך מכל הלב שכל חלומותיך ומשאלות לבך יתגשמו בכל התחומים. אוהבת אותך מאוד מאוד, סבתא. נועה האהובה שלנו, לכבוד יום הולדתך רוצים אנו אותך לברך, שליבך תמיד יתמלא שמחה ושמסביבך תשרור רק אהבה. תמשיכי לטפח את כישרונותייך הרבים שמהם אנו כל הזמן נהנים. כל הזמן. שתמיד תהיי מוקפת בחברות וחברים, או שתדעי שאותך אנחנו מאוד אוהבים! מזל טוב! הדודה למופת, ודוד תמיד רוצה בחברתך. נבונה את מבינת עניין, תמיד יודעת מה צריך ותמיד בזמן. אז בתמישבות, מצמישבוש, זה כבר לא של גדולים, ואיזה כיף שאיתך אנו חוגגים. מזל טוב! מזל טוב! אני יודע שזכיתי